אנחנו צריכים להיות מוכנים ומתואמים. אנחנו נלחמים כאן על הבית שלנו, תקלטו את זה. כל אחד צריך לכוון את הנשק ולהתרכז בנשק שלו. אבל אמרת להיות מרוכזים בך. אולי תשתוק ותעשה פעם אחת שאומרים לך. יאללה איתך. די, נו. מה הוא אומר לי כך? תשתקו ותקשיבו. אוקיי. עכשיו כולם לתפוס את הנשק, להחזיק חזק בידי את האחיזה. לשמור על כתף יציבה, שלא יברח. ותמיד לשמור איתי על קשר עין. ועם המבט למטרה. אוריה, תאסוף את הנשקים ובוא איתי מיד. אמרתי לך שאני לא רוצה לראות אותך עם נשק יותר, נכון? אתה לא מבין שזה לא משחק? אף אחד לא משחק כאן. תפזר את ההפגנה, לא רוצה לראות חברים שלך ובוא איתי לארוז מיד. לארוז? לא, אני לא אורז. אני מכאן לא זז. זה לא תלוי בנו, אתה לא מבין? תראה איך אתה נראה. פעם היית לוחם, היו לך ערכים. למה אתה סתם פחדן?